זאת אומרת, שלב ראשון, אתה הופך את ה... מחויב לאפשרי, בדיוק. ויש לזה גם הסברים באתר, להפוך מרק לגם. יש לי בעיה עכשיו להכניס את הלכה לשיחה הזאת. כל פעם שאני מכניס את הלשיחה הזאת, יש התנגדויות. מה הוא מה נכון? רגע, יש לי בעיה. מה הוא מה נכון? יש לי בעיה. מה נכון? אני לא אמר יש בעיה, אמר יש לי בעיה. שמת לב, אמר נכון. תביא יפה. לא, אבל הוא לא אמר נכון, הוא לא אמר כרגע. זה גם נכון, גם זה נכון, גם זה נכון, גם זה נכון. יש לי בעיה כרגע. יפה, או, יפה. עכשיו, מה זאת אומרת יש לי בעיה? תראה, למזלך הטוב, עוד נתגרשת משתך. ולמזלך עוד יותר טוב, גם אם כבר היית מתגרש ממנה, יש לך ילדים, אתה מדי צריכים להישאר בקשר. ולכן גם אם כבר התגרשת ממנה, מאחר שאתה מדי שהוא צריכים לדבר, אפשר להחזיר אותה. בסדר. עכשיו, השאלה שלך זה בעצם איך אפשר את הרעיון הספציפי הזה לדבר איתה. אתה מדי שהוא מדבר איתה? כל הזמן. אז אתה לא יכול לדבר איתה על זה? יכול, אבל שזה... כן. כשזה מגיע לפה, אני צריך כאילו לבוא ביותר בעדינות. לא בזה, אני צריך פשוט להסכים איתה. להסכים איתה. את יודעת, אתה רוצה לשתף אותך משהו? כוסי, אני יכולה לעזור. את יודעת, אני רוצה לשתף אותך במשהו. ישבתי וחשבתי על משהו שאפילו תשמחי לשמוע אותו. ישבתי וחשבתי על הנושא, באמת הגעתי למסקנה שמה שהתאים לנו לפני 30 שנה לא בהכרח מתאים היום, ויכול להיות שאולי שכדאי שאני אתגרש. ובאמת חשבתי לי שאת רוצה התחדשות, וראיתי שגם אני בכלל רוצה התחדשות. אגב, עשיתי טעות קודם, אמרתי... לא משנה מה היה קודם, מה שהיה קודם מת, הרי אחד חדש. מה שהיה קודם מת, אחד חדש. ואתה בכלל אומר לה שגם אני רוצה התחדשות, וגם אני בכלל מחפש דברים, וסיפורים מיננים. ככה אתה נותן לי לגיטימציה למה שהיא חושבת. אחר כך אתה אומר לה, אבל אני צריך לחשוב על זה עוד קצת, כי אני עוד לא סגור עם עצמי, כי אני חושב שאולי יש מבחינתי, אני עדיין לא מרגיש אם זה שלם, תגיד לה, אז את יודעת למה אני לא רץ להתגרש מחר? כי אני לא משלם עם זה, כי אני חושב לעצמי שאולי יש אופציה נוספת, אולי יש משהו שלא חשבנו עליו. אולי יש דרך שביחד, שאני אוכל למנת את מה שאני רוצה דרכך, למרות ש... ככה אתה מכניס את החשיבה. אתה הבנת? אתה תרמית. כמו בשיחה היום, בפגישה הקודמת, עם הגישור קודם. למה זה עובד? נכון, זה תמיד אותו דבר. לא תמיד, זה תמיד אותו דבר. למה זה עובד, אליה? למה זה עובד? כי מה האמת? שאם באמת זה היה מחויב שהיא צריכה להתגרש ממנו, זה לא היה עובד. מה המזל הטוב? שזה לא מחויב שהיא צריכה להתגרש ממנו, כי שום דבר לא מחויב. למה זה גם מזל רע? כי אם שאתה מתחתן איתו, זה היה מחויב שהיא נשארת איתו, היא גם לא יכולה להתגרש ממנו. בגלל ששום דבר לא מחויב. לכן היא יכולה להתחתן איתך ולהתגרש, ולכן היא יכולה להגיד שהיא רוצה להתגרש, שהיא התחתן. אצל קתולים זה יותר קר. לא, אבל למה זה עובד שאתה מזדהה איתה, שאמרת, כשהוא לא... למה, אוקיי. כשהוא לא עושה אחד, כאילו, אמרת, אם אתה תגיד את ההפך, זה לרוב זה... מה האמת? אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי את המילה לרוב, אמרתי לרוב. כן. לא נכון. אמרת שאם הוא אומר לה, היא אומרת, אני רוצה להתגרש, ואז הוא אומר לה, אני לא רוצה להתגרש, אם אמרתי, אז אתה טעית ששמעת אותי שאומר את זה. זאת הקלטה. תשמע, מה האמת? מה האמת? האמת פשוטה, לפעמים יש בינם שיש לו ספק. אם נגיד אשתו הייתה ספק, אם אשתו היה ספק, הייתי אומר לו, תקשיב, כל פעם שאומר את ספק, תן לה מחויב הפוך. אבל פה כבר אשתו כבר נמצא במחויב. אנחנו כבר נמצאים אחרי גזרדין. היא כבר, מה שדיברנו קודם, היא כבר אחרי גזרדין. היא כבר החליטה מחויב שהיא מתגרשת. עכשיו, יש משהו שהיא רוצה יותר מאשר להתגרש ממנו. מה היא רוצה? היא רוצה להגיש טוב עם עצמה, נגיד. אם כשהיא תגיד אני רוצה להתגרש, והוא יגיד לה אני לא רוצה להתגרש, זה בעצם יותר ממה שהיא רוצה להתגרש או לא רוצה להתגרש, הוא בעצם גרם לה להרגיש רע בזה שהוא לא קיבל את הרצון שלה להתגרש. הבנת? יש פה סיפור יותר עמוק, זה מיכל, אם הוא יגיד לה, אם היא אומרת שאני רוצה להתגרש, הוא אומר לה, לא רוצה שנתגרש, דוגמה, יש פה, הוא גרם לה להרגיש רע, בעצם שהוא לא קיבל איזה שהיא רוצה. ולמה היא רוצה שיקבלו איזה שהיא רוצה? תמיד אתה רוצה שיקבלו מה שאתה רוצה. לא נכון, לא תמיד, אלא אם כן אתה רוצה משהו רע, ואתה מעדיף שמישהו יציל אותך ממה שאתה רוצה, גם זה קיים, לפעמים אתה אומר, אתה יודע שהוא לא רוצה, אתה יודע שהוא מציל אותי מהרצון של עצמי, גם זה יש. עכשיו, ברמה העקרונית אני אומר עוד דבר.
לפעמים יותר קל להפוך בדבר להיפוכו, בבת אחת, לפעמים יותר קל להפוך בדבר להיפוכו דרך האמצע שלו. לא, אבל למה אני רוצה שהוא יקבל את מה ש... למה... תקשיב אתה רגע אחד, תקשיב משהו פשוט. מה האמת? שיש שני צדדים למטבע. כל אחד מהם הוא אפשרי באותו מידה. עכשיו, אם הוא יגיד לה, היא אמרת, אני רוצה להתגרש, אם אתה אומר לה, בשום פנים אופן לא טוב שנתגרש, בעצם שיקרת אותה. מבין מסוים, אז מה? הפכת את האפשרי למחויב, ואתה בתוך משחק של יחסי, שיקרת. ובצד שלי, בגלל ששיקרת, גם יותר קשה לה לקבל את זה, כי לא אמרת לה דבר אמיתי. כי אתה בעצם גרמת לה להרגיש לא בנוח עם המחשבה של עצמה שהיא רוצה להתגרש, ואז, בגלל שהיא מרגישה לה בנוח עם זה שהיא רוצה להתגרש, אז היא צריכה לנסות למצוא למה אני כן רוצה להתגרש בכל זאת. אבל אם אתה גורם לה להרגיש בנוח עם זה שהיא רוצה להתגרש, אז הרבה יותר קל להוסיף על זה, מאשר לשלול את זה. זאת אומרת, נכון, אבל יותר קל ב... לא נכון, כי... למה? קודם כל בראש, תשים לה את הספק. לא, אבל למה בצורה של נכון... עכשיו, אחרי שהכנסת את הספק... עכשיו אתה בן אדם שמצדק. אחרי שהכנסת את הספק... למה בצורה כזאת שאתה אומר לו נכון, אבל זה אתה עובד מלא נכון? לא תמיד, לפעמים. עוד פעם, זה תלוי, זה תלוי, זה תלוי. קודם כל, הוא כבר ניסה את הלא נכון אבל. לא נכון כי... אז אמרתי לו, טוב, תנסה את הנכון אבל. הוא כבר ניסה דרך אחת. גם ניסיתי את הכל. יכול להיות ש... באמת? אתה נכון אבל ניסית? נכון אבל תראי כשניסית? אבל לא, שדיברנו רגע כשאני אבל כשאמרת לה אתה נכון בחוויה הכללית שלה האם היא חוותה שאתה נמצא יותר בנכון או נמצא יותר באבל? האם אמרת לה טוב נכון שככה וככה אבל ואז נתת לה איזה רשימה ארוכה כן, יותר באבל יכול שאתה צריך יותר להיכנס לראש שלה אחר כך להביא את ההיפוך יש לי בעיה איך להתחיל איתה, איך בכלל להתחיל איתה, למה שאני שואל... תשובה, אני אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה. אתה יודע מה אשתך רוצה יותר מכל? אתה מה גרושתך לעתיד רוצה יותר מכל? אתה יודע מה האישה שאתה הולך להתגרש ואתה רוצה יותר מכל? תקשיב. יותר מכל היא רוצה להרגיש טוב, אוקיי? יותר מכל היא רוצה חבר. ואם כשהיא אומרת לך, עכשיו יש לי שאלה, אם מישהי בעבודה שלך... הייתה באה אליך ומספרת לך שהיא רוצה להתגרש. מה אתה מצפה? שתגיד לה, תתגרשי או אל תתגרשי? לא, אל תתגרשי. מי אומר למי? אם עכשיו מישהי באה אליך בעבודה שלך ומספרת לך שהיא רוצה להתגרש ובעלה, כי בעלה עושה לה, היא רוצה להתגרש. מה אתה חושב שהיא הייתה מצפה שתגיד לה כחבר שלה? כן, תתגרשי. כן, תתגרשי, תעשי מה שטוב לך, תבטאי את עצמך, אל תפחדי. אתה כאיזה יפה אני? הייתי אומר לה כן, אבל הייתי אומר לה אבל. לא, לא באינטרס שלך. לא שלי. אין מה, גם תקן וגם... אבל תקשיב, היא רוצה משהו מאוד, שבן אדם רוצה משהו מאוד, מה הוא מצפה? שיזדהו איתו, נכון? יפה. אתה מבחינתך בונה את הקשר מבחינת... עכשיו, אשתך אומרת לך שהיא רוצה להתגרש, שמקרה זה ממך. ומה היא רוצה יותר מכל? מישהו שיזדהה איתך, תתחיל להיות חבר שלה. אם מישהו אומר לך, אני רוצה להתגרש ממך. אופה, השאלה נמד איזה גבול, כי אם תהיה חבר שלה לסוף, גם לסוף לא תהיה חבר שלה בכלל. אם אני אומר לך, אני רוצה להכיר את האור, וגם תכיר את האור וזה, יכול להיות שאני בסוף לא תרצה אותך, אני נשכח מי הכיר את האור. אבל מה שאני בא להגיד, אתה יכול לשחק עם המינון, שבעצם תחשוב שאתה מנסה להיות חבר שלה. כאילו, תנסה, רוצה להתגרש...